מחסום אל-זהם, כביש מעלה אדומים בכניסה לירושלים אתמול אחר הצהריים. משהו במשאית הזאת עורר את חשדם של לוחמי משמר הגבול. הם הורו לנהג לרוקן את מטען החצץ שהובילה המשאית. תוך שניות מתברר שהיה בסיס לחשד. החצץ רק כיסה את הדופן הכפולה מברזל שהותקנה במשאית הזאת לכל אורכה. ההפתעה הגיעה שהרימו את הדופן הזאת עשרות קרטונים דחוסים ובכולם בשר טרי. מדובר בחלקי בשר שונים בכמה סוגים של אריזות, הכל בא מהשטחים בלי שום פיקוח וטרינרי. ומתחשב בעובדה שמדובר במשאית שהובילה חצץ ושאין בה שום אמצעי קירור, אין ספק שמטען הבשר הזה הוא בבחינת פצצה מתקתקת. זו עיקר הפעילות שלנו, אומר לנו היום סגן ניצב רפי בן דוד ממשמר הגבול, לאטום את הכניסות לירושלים ואת שערי הכניסה לישראל. כמו שמצליחים או מנסים להעביר בשר, אנחנו מניחים שזו פלטפורמה שיכולה לשמש לכניסה של שוהים בלתי חוקיים לארץ, כניסה של מפגעים או של חומרי נפץ. זמן קצר לאחר תפיסת המשאית, אותם לוחמי מג"ב באותו מחסום נתקלים ברכב הזה, בודקים אותו. במושב האחורי יש כיסא תינוק. הלוחם מוציא את הכיסא, וכאשר הוא מרים את המושבים, זה מה שהוא מגלה. אריזות קרטון, ובהן שקיות עם חלקי בשר שונים, סליק של בשר. פה בשר, עמוד של כמו 300-400 קילו. איפה זה בא? טרי, לאן זה הולך? ירושלים, ככה בדרך הזאתי? הבשר הזה היה מיועד למרכולים בירושלים. המטען שעל המשאית היה מיועד לכמה מקומות במרכז הארץ, בין השאר גם למסעדות. רק אחרי שסיימו לפרוק את האטליז הנייד הזה, התברר שהיו שם 4 טונות של בשר. התעשייה הזאת, אומר לנו מפקד גדוד הלוחמים של משמר הגבול, מגלגלת כסף גדול. אני מעריך שמדובר במיליוני שקלים, אם לא מעבר לכך. מיותר לציין, המשאית הזאת שנתפסה היא רק אחת מתוך צי של רכבים שעוסק בהברחות בשר ותוצרת אחרת מהשטחים לישראל.